עידן, אני בן 31, מפתח תקווה. בוא תספר לנו לשמה הגעת בעצם לקליניקה בפעם הראשונה. הגעתי לפני משהו כמו 10 שנים. בעיקרון, לגדול, להתחתב, לראות יותר טוב. הייתי מדריך לכושר גם. נכון, ובאמת לאיזה תוצאות הגענו? אז אני זוכר, היה קצת קוביות, היה קצת, היית... כן, שמע, הייתי הרבה יותר צעיר, הייתי הרבה יותר קטן בגוף, אבל כן, סך הכל הגעתי לחיתוף טוב. זה נכון. אבל סך הכל הגעתי לתוצאות טובות. קיבלתי תגובות מהסובבים וכו'. כן, האמת שכן, עשיתי את זה אפילו בשעה מסוים, עשיתי את זה עם עוד חבר, עשינו את זה ביחד, אבל הייתי גם בתוך העניין הזה, מאוד הייתי מדריך, הייתי את זה. אוקיי. אוקיי. והיית מרוצה מהתוצאות בעצם? הייתי מרוצה מהתוצאות. הייתה איזה כמה שנים שלא הגעתי, ולפני כמה זמן חזרתי. לגדילה בעצם? כן, לגדילה. אוקיי. ומה אתה מרגיש? תגובות מהאנשים? מה אומרים לך? לא, תשמע, עכשיו אני גדול מאוד. בתקווה לעשות חיתוב עוד איזה חודש ולקוות לטוב. אוקיי. כיצד חווית באמת את התהליך של התזונה שעשינו גם מבחינת... אני יחסית מחשיב את עצמי ממושמע באוכל. אני גם לא כל כך אוהב לעשות אירובי כמו כולם, אבל בסך הכל אין ספק שאתה מרגיש תוצאות שיחסית מהר. אני לפחות על הגוף שלי מרגיש. אוקיי. מה דעתך על דוקטור קובי עזרא? מכיר אותו הרבה שנים, בחור עשר. יש ניסיון, אוקיי. עשית דיאטות בעבר? יצא לי לעשות גם דיאטות בעבר, יצא לי גם לעשות דיאטות לבד, אני בסך הכל קצת יודע, אני קורא, אני מכיר, הייתי אצל הרבה אנשים. בסופו של דבר, כשאתה עושה דיאטה לבד, זה יכול להצליח. מן הסתם, יותר קל כשיש, אתה יודע, מישהו שמלווה אותך, אתה בא אליו. כי זה גם יותר מחייב אותך לתהליך. אז זה תלוי כמה אתה ומי אתה. אם אתה בן אדם שמתאמן המון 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 שנים ועשית את זה וגדלת והתחתבת, יכול להיות אולי שלך קצת יותר קל, אבל שוב, כדי לדחוף אותך את העוד קילומטר הזה לסוף, אני חושב שזה טוב לאנשים לבוא לתזונה נכונה. בגדילה סך הכל אני מבסוט. בגדילה אני מבסוט, בואו כמה שגם בחיתוב אני מבסוט. חיתוב זה הכי קשה, לגדול זה חוכמה יותר קטנה. נכון. כלומר, זה לא שזה לא קשה, אבל זה יותר קל כי אתה יכול לאכול מאשר שאתה צריך זה ולעשות אירובי שזה קשה. מעולה, מעולה, תודה רבה. כיף, רק בכיף.